היי חברים, אז בכמה מחר השכן שלכם השבוע בהרצליה? אז גם השבוע היו לא מעט עסקאות נדל"ן כאן בהרצליה העיר, ושתיים בולטות במיוחד. הראשונה שבהן היא כאן ברחוב יגאל אלון 39, הרצליה הירוקה המזרחית. בואו נתחיל מהמיקום. המיקום מוצלח ויוצא דופן, כי אנחנו נמצאים ברחוב חד-סטרי, שקט, פנימי. מצד אחד אנחנו מרחק הליכה לבית ספר יסודי, בית ספר ברנר. מצד שני אנחנו במרחק הליכה מגינות משחק, כמו גן בן שפר המיתולוגי והאיכותי. ממש מרחק הליכה לתחבורה ציבורית ונגישות מאוד נוחה ומהירה ליציאות החוצה מהעיר לכביש 531, ממש שתי דקות מכאן. הדירה שנמכרה היא בפרויקט התחדשות עירונית, פינוי, בינוי, הריסה ובנייה מחדש. והדירה שנמכרה פה היא דירת 4 חדרים, בקומה רביעית מתוך 8. זו דירה ענקית של 117 מטר עם מרפסת שמש באמת יוצא דופן של 17 מטר גם היא. הנוף הוא נוף פתוח ונוף תמידי, כי אנחנו נמצאים מעל הבית ספר. הלובי מפואר, יש לבניין שתי מעליות, יש חניון תת-קרקעי, כל דירה זוכה לקבל פה שתי חניות בחניון תת-קרקעי, והמפרט טכני עשיר במיוחד. הדירה הזאת, שימו לב, נמכרה ב3,680,000 ₪, כאשר מועד הכניסה יהיה משהו בסביבות העוד 3 שנים מהיום. זו הייתה עסקה אחת יוצא דופן, יש לנו עוד אחת, בואו נמשיך. עסקה נוספת שהייתה לנו השבוע הייתה פה, גם היא בהרצליה הירוקה המזרחית, ברחוב אמה טאובר מספר 5. הפרויקט נבנה בשנת 2009-2010, ככה שאנחנו מדברים על בניין כבין 14-15 שנה. הדירה שנמכרה היא דירת 4 חדרים בקומה רביעית מתוך 8. ברחוב אמה טאובר יש צד אי-זוגי וצד זוגי. הצד האי-זוגי יושב יותר בסמוך לציר ראשי הבריגדה היהודית, והצד הזוגי נמצא יותר בקרבת הפארק. מה שכן, הדירה שנמכרה כאן, דירת 4 חדרים, פנתה למעשה דרומה, לכיוון הפארק, כלומר היא הייתה אורפית לציר הראשי, הייתה שקטה, וחשוב להדגיש שהדירה הזאת גם הייתה משופצת ומשודרגת יותר מהדירות סטנדרט. ולכן היא גם זכתה לקבל מחיר קצת יותר גבוה מבדרך כלל, והדירה שהייתה 4 חדרים בשטח של 94 מטרים, עם מרפסות שמש של 8 מטרים, 9 מטרים לכל היותר, בקומה רביעית כפי שציינו, עם שתי מעליות, שתי חניות בחניון תת-קרקעי ומחסן, נמכרה ב3,550,000 ₪, אחרי ששווקה למעשה מספר חודשים ב3,690,000. זהו, אלה היו עסקאות של השבוע האחרון. מקווה שהמידע הזה מועיל לכם כמו כל שבוע, ואם יש לכם חברים שגם הם היו שמחים לשמוע על בכמה מחר השכן שלהם בהרצליה, אתם יותר ממוזמנים לשלוח להם את הקישור ולחבר אותם לקבוצה השקטה שלנו. ואנחנו נתראה בסוף שבוע הבא.